היום אני חוגגת את חג השבועות, חג היום הולדת שלי, חג יום הולדת, וגם את הסירה החדשה שלי, סירה with love. סירה מכרם בן זמרה, שכב 18 חודשים בחביות עץ אלון צרפתי, ובוקבק לפני שבועיים. היין יהיה מוכן רק בעוד שנה לפחות, ויש לו פוטנציאל עד אין סוף. והיא מכרם בן זמרה, 800 מטר גובה. כמובן בציר ידני, אין על זה ויכוח. כמובן הקלון שאני בחרתי של הסירה. יין ששכב שנה וחצי בחביות, לשתות אותו, ואני נותנת אותו היום לטעימה באמפורה, והוא עדיין, התנינים חזקים מדי. היין חייב לחיות בשלום עם עצמו לפחות שנה בבקבוק. קונים אותו היום, אבל פותחים אותו עוד שנה. אי אפשר היום לפתוח אותו. זאת התווית של החגיגה. זה סירה ראשון, זאת התווית. יכול להיות שבעוד 3 שנים תהיה תווית רצינית. היום אנחנו חוגגים. היום זאת מסיבה, ומסיבה עושים שמח. סירה זה יין מדהים, מתאים לישראל. לא שירה, סירה. ולכן אנחנו חוגגים עם היין הזה. סירה זה הקלון הצרפתי, ושירה זה הבן דוד שלו המרוחק מעבר לאוקיינוסים באוסטרליה. אני עושה יין מאזור הים התיכון, לכן הוא סירה.